היי לכולם, אני דנה דמלה, בת 21 מטירת הכרמל, מתמודדת מספר 73 במיס פרוגרס ישראל 2017. אני בחרתי בערך מזוג תרבויות, בחרתי דווקא בנושא הזה משום שאני נורא מתחברת אליו. בתור בחורה שעשתה עלייה לארץ, אני יודעת שלהגיע לארץ חדשה עם תרבות שונה זה לא דבר קל, והייתי רוצה טיפה להעלות את זה למודעות אצל האנשים. על מנת שלאנשים שיעשו את העלייה לארץ יהיה הרבה יותר קל להשתלב ויהיה להם יותר קל להסתגל וגם לאנשים שנמצאים בארץ שאם הם יכירו את התרבות השונה מהם ויתנו להם את ההזדמנות כן להתבטא ולהציג את עצמם ולהכיר את השונה יהיה הרבה יותר קל לחיות ביחד אני מאמינה וזהו, אני אשמח שתצביעו לי ותעזרו לי לקדם את הערך שבחרתי בו וזהו, תודה רבה. שיקות.